לכן, שלום לך, תמי שם היקרה שעל שפת הסימנים, שבוע טוב. אז מה המילה הכי מסומנת היום? אילת. אילת, עלתה היום לכותרות בגלל סגירת שדה דוב הלילה לצערם הרב של התושבים. אילת. והנה עוד מה שאפשר ללמוד מהיום הזה. חדשות הלילה, מתחילות. סגירת שדה דוב. בעוד כשעה וחצי ינהלו שערי שדה התעופה התל אביבי. מיד דיווח אחרון משם ומבט לתוכנית החדשה. האימותים במזרח ירושלים. יותר מ-150 חייל לכסח את האנשים, לזרוק בקבוקי הלם וכדורי גומי על הביתים. הפרות הסדר נמשכות, במשטרה מאיימים להחריף את התגובה. סוסים שמדברים עברית. ישראל ברכיבה על סוסים עשתה היום היסטוריה והבטיחה השתתפות באולימפיאדה בטוקיו. מהפכת הקרואסון. מהחודש קל יותר לפתוח מאפיות בוטיק בישראל. נארח את הקונדיטור שהוביל את המאבק. וגם לאבא שלי יש ניידת. מה עשה האב השוטר שתפס את ביתו נוסעת שלא כחוק? שוב לילה טוב, מיד אנחנו עם המשמרת האחרונה בשדה דוב, אבל קודם לדיווח שמגיע בדקות האחרונות מקריית חיים, גבר ממוצא אתיופי, נורה שם למוות בידי שוטר, בשעה שלא היה בתפקיד. אורלי אלקלעי כתבתנו על קו הטלפון, עם פרטים נוספים, אורלי. כן, אנחנו מדברים על אירוע שקרה לפני כשעה וחצי, שעה וחצי לערך. מדובר על איזושהי קטטה שפרצה בין חבורת צעירים ברחוב השיירה בקריית חיים. שוטר שהיה על בגדים אזרחיים שגר בסמיכות למקום יצא לעברם. מה הראה שם? האם הם תקפו אותו? האם הוא חש מאוים? כל הדברים הללו נבדקים. מה שברור הוא שהוא שולף את נשקו האישי שנמצא ברשותו ויורה. הוא פוגע באותו צעיר, פוגע בו בראשו, גורם לפציעתו האנושה הקריטית. מאמצי האחיה היו גם במקום כשמד"א הוזק למקום, וגם בדרך לבית החולים רמב״ם בחיפה, שם הרופאים נאלצו לקבוע את מותו של אותו צעיר כבן 20 ממוצא אתיופי. גורמי חקירה נמצאים ברחוב השיירה בקריית חיים, כמובן גם מפקד המחוז, מחוז חוף במשטרה, המחלקה לחקירות שוטרים, כולם נמצאים במקום וחוקרים את נסיבות האירוע שהראה כיצד ייתכן שצעיר בן 20 ממוצא אתיופי מוצא את מותו. האם השוטר שם חש מאוים ומדוע הוא שלף את נשקו וירה לעבר ראשו ולא לעבר רגליו? כל הדברים הללו נבדקים. השוטר גם הוא נלקח כמובן למסור את עדותו ולחקירה. אם כן, אלו הפרטים שכרגע ידועים. כן, כוחות גדולים של משטרה נמצאים בקריית חיים, גם מפקד המחוז מחוז חוף במשטרה נמצא במקום, וכל הדברים הללו כמובן נחקרים ונבדקים. אוקיי, אם יהיו לך פרטים נוספים כמובן עדכני אותנו. תודה רבה, אורלי. לפני זמן קצר המריאה משדה דוב בתל אביב הטיסה האחרונה של חברת ישראייר, וכך זה נשמע בקשר. ברוכים הבאים לטיסת ישראייר 451. שמי מוני ויחד עם ינת, ונפל בחנקנו הפור, ואנחנו מבצעים את הטיסה האחרונה על הקו, שדה דוב, אילת. אנחנו מאוד מאוד שמחים וגם קצת עצובים להיות כאן היום. כן, הצוות הזה עם אותו מטוס יחזור לקראת חצות לתל אביב והנחת בפעם האחרונה בהיסטוריה של שדה התעופה הזה. שדה דוב, על שם דוב הוז, סגן ראש עיריית תל אביב, יסגר לצמיתות בדקה לחצות אחרי 81 שנות שירות במקומו. פרויקט נדלני, עוד נדבר על זה. ראש הממשלה בנימין נתניהו הכריע ערב בסוגיה הזאת של סגירת השדה, לצידו שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', וברקע, כמובן, מאבק תושבי אילת נגד הגזרה הזו. כן, באילת הפגינו גם היום, אחרי ההודעה ראש העיר עוד אומר שהוא שוקל את צעדיו המשך המאבק, יהיה עוד צוות חשיבה. חבילת הפיצוי שמקציבה הממשלה לעיר בעקבות סגירת השדה תעמוד על 400 מיליון שקלים. וכתבנו שרון עידן, בשדה דוב, איך זה נראה עכשיו שם לקראת הסוף? התחילו לקפה או שרק עיתונאים? כן,
לא, לא, לגמרי התחילו לקפל כבר כמה שעות, רומי, בערך מהשעה 7, כשהבינו סופית שזה נגמר, התחילו לפרק פה את כל מה שאת רק רוצה, כולל המזנון ובית הקפה והאזורים של הרישום והמדבקות ועוד מעט גם מכונות הביטחון. אין ספק שהדבר הזה גם ייקב בסופו של דבר, למרות שזה היה צפוי באמת בהלם מוחלט. את העובדים, הרבה מהם פה התחילו לבכות, התחילו לדבר על כך שזה פשוט בלתי נתפס. אין ספק שהדבר הזה הוא אותנטי, כלומר אנשים בהחלט לקחו את הבשורה הזאת באופן מאוד מאוד קשה. וכן, פירוק, יש לנו בעצם עוד איזושהי נחיתה שצפויה כאן במהלך השעה הקרובה. המראות כבר כנראה לא יהיו מכאן, ייתכן שעוד איזשהו מטוס קטן. בעצם תם עידן אחרי 82 שנים, רומי, השדה הזה הופך להיסטוריה. חוץ מ-400 מיליון השקלים שהבטיח ראש הממשלה לאלת, שנמצאת באמת במשבר לא פשוט, מדובר גם על שמירה על התדירות התעופתית. כלומר, הטיסות, ממש אותו לוח טיסות שהיה לשדה דוב, ימשיך לנתב"ג, אותן שעות, אותה תדירות בדיוק? כן, תראי, לגבי השעות זה עדיין לא ברור, התדירות אמורה להיות די זהה למה שראינו בעצם גם משדה דוב מהמחר בבוקר בנתב"ג. התעבורה פה היא גדולה מאוד, תבין לי סדרי גודל, מדברים על כ-700, בין 700 ל-800 אלף נוסעים בשנה. כל הדבר הזה, כל האופרציה הזאת עוברת החל ממחר לטרמינל אחת בנתב"ג, אותו טרמינל ישן שכולנו זוכרים שבעצם יהפוך להיות טרמינל שפועל באופן ישיר לאלת. גם הנחיתות וגם ההמראות שהיו עד עכשיו בטרמינל 3 ממחר בבוקר בעצם יעברו שם. בכלל התוכנית רומי היא תוכנית שבאמת מתקצבת את אלת בכ-400 מיליון שקלים, אבל גם את נתב"ג בעוד 230 מיליון שקלים, כלומר הרחבות גם של הטרמינל, גם של מקומות חנייה, גם של עמדות בידוק. הדבר הזה בעצם צריך להתחיל לקרות ממחר. זה ייקח אולי עוד איזשהו פרק זמן עד שזה יתאפס. מעבר לזה, חשוב כמובן גם לדבר על אותם אילתים. דיברנו הרבה בתקופה האחרונה על חולים שאמורים להגיע לבתי חולים באזור המרכז. יהיה באמת תשתית גם של מוניות, גם של העברות, גם של חניות מועדפות לאותם תושבים. להגיד לך שבסופו של דבר הדבר הזה ישכנע, משכנע אותם, התשובה לכך היא לא. הערב הזה, אגב, באילת, בשדה הישן, שנסגר רק לפני 3 חודשים, ב-15 במרס, הפגנה גדולה מאוד, אנשים שפשוט זורקים את תעודות הזהות שלהם, אומרים, אם מדינת ישראל נפרדת מאילת, אילת נפרדת ממדינת ישראל, הלם גדול גם בקצה השני, כלומר, גם באילת עצמה. ורומי, חשוב לומר, בשלושת החודשים שהשדה הישן של אילת נסגר, ראינו כמעט 32% ירידה בתעבורה בין האזורים האלה, כלומר 30% פחות שהגיעו לאזור אילת. עכשיו, עם זה ששדה דוב שמאחוריי נסגר, מדברים על חיתוך של 40-50%. אגב, אני לא יודע אם את מצליחה לשמוע ברקע, זאת הקריאה האחרונה בהחלט בשידור חי לאותם נושאים מעטים מאוד בטיסה קטנה של ארקיע שיוצאת מפה. הנה, יש כאן גם מחיאות כפיים הרקע, אולי אפשר לבקש אפילו מירון שייקח רגע את המראה הזה. זאת ממש הטיסה האחרונה לגמרי, אין יותר. ראינו את הטיסה של ישראל קודם לכן, זאת הטיסה של ארקיע, מטוס קטן שיוצא עכשיו. אתם רואים את האנשים עכשיו הולכים לכיוון הגייט, ובעצם עכשיו בשידור חי אתם רואים 82 שנות שירות שבעצם נגמרות. עוד רגע מישהו יוריד כאן את השלטר, עוד כחצי שעה, נחיתה האחרונה, זאת האמרה האחרונה, ואין ספק שחתיכת היסטוריה, כמו שאת רואה רומי בשידור חי, הלם גדול, גם של העובדים, גם של האלתים, ובדרך 16,000 יחידות דיור שיחליפו את מה שאת רואה כאן מאחורי, את פיסת ההיסטוריה הזאת. כן, מיד נדבר על זה, מחר בבוקר יהיה לא פשוט, אבל אולי באמת מאות המיליונים שהושקעו במעבר הזה יצליחו מעט להקל על הגלולה המרה הזאת לתושבי אילת. שרון עידן, עד שמחבים את האור אתה שם. לילה טוב בינתיים. לגמרי, תודה רומי, לילה להתראות. טוב. אז 16,000 יחידות דיור יקומו על כ-2,250 דונמים בשטח שדה דוב שיפונה. מדובר בעתודת הקרקע הפנויה היחידה בשטח תל אביב. כן, זאת תמונת ההדמיה כרגע לפרויקט האדיר שאמור להיבנות שם. עדיין לא ברור מתי תתחיל, וודאי שלא ברור מתי תסתיים הבנייה הזו. עכשיו לשיפוץ מעונו הרשמי של ראש הממשלה ברחוב בלפור בירושלים. הפרויקט הזה מתעכב, וברקע מסתבר היעדר הסכמה על עלות המעבר של משפחת נתניהו לבית בקיסריה,
בזמן השיפוץ, זה הבית שבו הם אמורים לשהות עד תום השיפוץ הזה. כתבנו צח שפיצן, שפרסם ראשון את הסיפור, סיפר שלצורך המעבר אישרה המדינה למשפחה מימון של 200,000 שקלים, אבל המעבר לא יוצא לפועל, לפחות כרגע. שאלנו למה. הנה מסמך מתוך הדיונים על המעבר. אולי הגישה אותו משפחת נתניהו, אולי גורמים במשרד ראש הממשלה. אתם רואים, הפרויקטים תקועים בגלל עבודות איתום, הערכת עלותן 500,000 שקלים, כלומר יותר מ-200,000 השקלים שאושרו לפרויקט הזה. גרסה אחרת של גורמים במשרד ראש הממשלה טוענת כי העיכוב במעבר נעוץ בהתאמות ביטחוניות ואחרות שהבית בקיסריה צריך לעבור. מכל מקום, המעבר הזה מתעכב. הנה, זה מה שנמסר מראש הממשלה בתגובה לסיפור הזה, לשכת ראש הממשלה. כדי לחסוך למדינה עשרות מיליוני שקלים בשיקון ראש הממשלה ומערך ההבטחה בבית מלון, הוחלט כי ראש הממשלה יעבור להשתכן בזמן השיפוץ במעונו בקיסריה. בהתאם להנחיות גורמי הביטחון, ראש הממשלה יעבור למעון בקיסריה רק לאחר שהמקום יעבור תיקון פערי הבטחה, וכן תיקון ליקויי בטיחות וליקויים אחרים שלא בוצעו מזה שנים. ליקויים אחרים? על מצבו הרעוע של מעון ראש הממשלה קיבלנו סקירה מורחבת במיוחד בביקור של מעצב הפנים, משה גלמין בבית. זה היה לפני 4 שנים. תוכל לראות את הבית בכל התקלפותו. האמת שכן. מה זה? סליחה, כן, אבל כאילו מה זה? וילון בחדר הכי חשוב בבית. נכון. מה זה? זה ריאות כאילו מאיזה שנה והחלונות האלה. זה נראה לא אמיתי, זה נראה מטבח של פנימיה ברומניה בשנת 1954. יש לנו עדכון הלילה מחווית חומר הנפץ שנקראת מזרח ירושלים. היחסים שבין תושבי מזרח ירושלים לכוחות הביטחון באזור מאיימים להציט מחדש את השטח. ביום חמישי ירו למוות שוטרים במוחמד עובד ביסאוויה. במשטרה טוענים שהוא ירה זיקוקים לעברם. יותר מ-150 חייל לכסח את האנשים, לזרוק בקבוקי הלם וכדורי גומי על הביתים. הצבא שלהם עם מאפיה, לא צבא. כן, זה מה שאומרים היום בעיסאוויה. שם ובשכונות נוספות במזרח העיר נמשכים העימותים בלילות האחרונים מאז חמישי. כתבנו נורית יוחנן ורועי ינובסקי שמעו את הגרסאות הסותרות של תושבי עיסאוויה והמשטרה למה שקרה בחמישי בלילה. بيحكوا انه هو يعني اطلق الى ابن ريع عن الشرطه شيء زي هيك احنا بنحكي بشكل عام اخرى بطخه عن جنب سوا بدون اي مبرر عارفاض بطخه يري بكينون يشير ومسكن خايم باופן حد مشمئي جام مديبر بزيكوكين ذ كبرت של 16 زيكوكين شنوريم عليها بكينون يشير ذ بوصع ذ يقول جام لاروب מה קורה שם עכשיו? נורית יוחנן בעיסאוויה, לילה טוב. האימות הבא שצפוי שם בשכונה הוא על אופי ההלוויה של עובד. נכון, זה המאבק הבא שמנהלים כאן בעיסאוויה מאחוריי. המאבק על הקבורה של אותו בחור שנהרג לפני 3 ימים. במשטרה כרגע מחזיקים את גופתו, במשפחה דורשים לקבור אותו בלי התנאים של המשטרה, בכפר ולא בהגבלת כמות האנשים שהשתתפו בהלוויה הזו. וצריך להגיד, מאז מותו של אותו בחור מירי השוטרים, אחרי שהוא ירה זיקוקים לעברם, עימותים אלימים מאוד כאן בעיסאוויה בכל לילה וגם בשכונות אחרות. במזרח ירושלים, וגם היום כשאנחנו היינו בכפר, אווירה מתוחה מאוד, כעס גדול מצד תושבי הכפר על היחס של השוטרים כלפיהם באותו לילה ובלילות שבאו לאחר מכן. התושבים אומרים, גם אם הבחור ירה זיקוקים, יחס כזה, ירי כזה, בעוצמה כזו, לא היה קורה בשכונה יהודית. ומשפחת ההרוג אומרת, אם לא נגיע לפתרון עם המשטרה, המהומות האלה פשוט ילכו והתגברו לעוד שכונות במזרח ירושלים. במשטרה מצדם אומרים, כל מי שיורה זיקוקים צריך לדעת שזה התגובה שהוא יקבל. הנה הדברים. هاي العسوية سلوان راس العمود جبل مكبر شعفاط يعني بجميع القرى تشبي يسويا لو تصخيم لارجيش مو يمين مبيولوت مشترتيت انا معريخ شيرويم يرجعوا لاخر القبوره يخزرو لعصيموت شايتا كودم لخن انيان اخر اخشاب هيستوريا بحצי اي الكورياني זה היה הרגע המאוד לא מתוכנן שבו נכנס הנשיא דונלד טראמפ לשטחה של קוריאה הצפונית והכניס את מאבטחי השירות החשאי להיסטריה קלה. זה נגמר טוב וגם די מהר. הוא נשיא ארצות הברית הראשון בשטחה של המדינה הקומוניסטית המבודדת.
וזו הפגישה השלישית והמחויכת במיוחד של שני המנהיגים בשנה האחרונה, אולי בזכות הספונטניות. הרי הסיפור התחיל מציוץ של נשיא ארצות הברית מפסגת G20 שנערכה בסוף השבוע ביפן. הוא כתב, אם יושב הראש קים רואה זאת, את הציוץ, כן? אני אפגוש אותו באזור המפורז רק כדי ללחוץ יד ולומר שלום. אז מתברר שהטוויטר מגיע גם לקוריאה הצפונית, והרודן הפתיע וזרם. ולאווירה, חוץ מהכיפרון במגעים, מה נחשב, היה גם התקרית בין אנשיו של טראמפ לאנשיו של קים, תקרית שבמהלכה נכבלה דוברת הבית הלבן החדשה, סטפני גרישן. זה קרה מחוץ לחדר שבו שוחחו שני המנהיגים במשך כמעט שעה. בסוף הם סיכמו לחדש את שיחות הגרעין בין שתי המדינות. I just want to thank you. That was very quick notice, and I want to thank you. Thank you, everybody. Thank you. Oh, sorry. I would invite him right now. Go. The White House. משפחתו של רונן דהן, התקליטן, די-ג'יי, שנרצח אתמול במקסיקו, מנסה לגייס כספים כדי להביאו לקבורה בארץ. אמו של דהן, שמתגוררת בחיפה, דיברה היום עם כתבתנו, ורד פלמן. הוא היה איש מוזיקה חזק, והוא אהב לנגן, ואהב ליצור מוזיקה, ונסע בכל מקום שקראו לו, מברזיל וממקסיקו ויפן ודרום אמריקה. הוא תקלט בכל העולם, כולם אהבו אותו, ולא היה לו שום עניין עם אף אחד. דהן בן 45 היה מוכר גם בשם הבמה שלו, די-ג'יי פרפלקס. הוא נורה למוות בעיר סן לואיס פוטוסי במרכז מקסיקו. כנופיה מקומית נכנסה למועדון שבו הופיע, ופשוט החלה לירות לכל עבר. דהן ועוד שלושה בני אדם נהרגו. המשטרה המקומית עדיין חוקרת, אבל התקשורת במקסיקו כבר מקשרת את הרצח למלחמת הקרטלים במדינה. כשדהן הגיע למקסיקו, רק לפני כמה ימים, בואו תראו מה הוא העלה לאינסטגרם. On the way to San Luis Potosí with my carnalito, Pinche Sky. It's gonna be a nice party, I see you there. Ole, Mexico. רונן דהן חי בשנים האחרונות בעיקר בחוץ לארץ, תקלט שם במסיבות. הניח שני בנים, בני 6 ו-8, שחיים בשוודיה. מעבר חד, כן, להיסטוריה. תוצרת ישראל. נבחרת ישראל ברכיבה על סוסים עשתה היום היסטוריה במוסקבה, שם היא העפילה בפעם הראשונה למשחקים האולימפיים שערכו בטוקיו. שלום ולילה טוב לקני ללו. שלום. יושב ראש התאחדות הרכיבה בישראל. טוב, זה מעמד מאוד מרגש. מאוד מאוד מרגש. ספר לנו. חיכינו לזה הרבה שנים, וישראל עשתה את תחרות הקריטריון לטוקיו 2020. תהיה לנו פעם ראשונה בהיסטוריה לא רק רוכב אחד באולימפיאדה, אלא נבחרת שלמה. ספר לנו על הרביעייה הזו שמייצגת את ישראל, שתייצג את ישראל גם בטוקיו. רוכבים מאוד מוכשרים בשנות ה-20 וה-30, שזה צעיר יחסית לספורט הרכיבה. זה ספורט מקצועני, כלומר, הם מתאמנים מדי יום, שעות? ספורט מקצועני לגמרי, מתאמנים ללא מנוחה, נוסעים בכל העולם שבוע אחרי שבוע להתחרות, כמו טניסאים שנוסעים לתחרות כל שבוע, רק כאן נוסעים יחד עם הסוס. זה ספורט אולימפי עוד מ-1900. הזוכים, הרי יש כמה סוגים של רכיבה, נכון? נכון, יש 3 ענפי רכיבה אולימפיים. היום זכינו במקצוע הקפיצות, שהוא המקצוע הנחשב יותר, שקיים הרבה שנים בתחום הסוסים, ומול נבחרת פולין, שיש לה 6 מדליות אולימפיות. טוב, תנסה להסביר לנו בעצם מה השתנה שפתאום הספורט הזה מצליח בישראל ומגיע לרמה אולימפית. זה התחברות של רוכבים באמת מאוד מוכשרים, חלקם שגדלו בארץ ויצאו לאירופה לפני עשרות שנים, ושני מצטרפים חדשים שהגיעו אלינו מארצות הברית ומקולומביה, בנים של ישראלים או יהודים שעשו עלייה.
זה ספוט די יקר, אני רק חושבת על הבלגן של הוועד האולימפי עכשיו גם לשנע את הסוסים, הרי זה אותם סוסים בכל תחרות, כן? לכל רוכב יש את הסוס שלו. מה העלויות של הספורט הזה? זה ספורט שהוא לא זול, אבל זה חיבור, הרוכבים עצמם הם לאו דווקא אנשים עמידים, זה חיבור של רוכבים מאוד מוכשרים עם ספונסרים שתומכים בנו. בעצם כל הכסף של הנבחרת הזאת כולו מגיע מספונסרים אמריקאים ואירופאים שהצלחנו לרכז סביבנו. בארץ התמיכה של משרד הספורט היא לתחרויות שמתקיימות אך ורק בישראל. יש לנו 70 תחרויות כאלה בשנה. אתה רוכב בעצמך? בוא תנסה להסביר לנו איך מתאהבים בתחום הזה גם בעברית. אתה יודע, את התחרויות מהעולם רואים כבר שנים. מה עשה לך את זה? מה הביא אותך לרכוב בעצמך? קודם כל, האהבה לבעל החיים. הם לא סובלים? ככה זה התחיל. לא, ממש לא. הם ממש ספורטאים לכל דבר. הם מקבלים טיפול כמו של ספורטאי. גם מתמודדים עם הג'טלג בנסיעות? התרגלו לזה יותר טוב מבני אדם. מה אתה אומר? יש סוסים שטסים מבייג'ין ללוס אנג'לס ומתחרים יומיים אחרי שהם נוחתים. וזה ספורט אדיר. אז מה עשה לך את זה באמת? אהבה לסוסים, קודם כל. ההתחברות לטבע. וגם ספורט, רצון להיות ראשון. טוב, אנחנו לקראת סיום. אני גם רוצה לדעת כמה אנשים חברים בהתאחדות רוכבי הספורט המקצוענים בישראל, כמה אנשים מכירים את הטירוף הזה מקרוב? יש אלפי רוכבים בארץ. אלפים? מתוכם יש 1,600 חברי התאחדות, ו-1,000 רוכבים פעילים שמתחרים כמעט כל שבת. אוקיי, מילה אחרונה על השם שלך אולי? קני ללו? כן, זה מכנות, הורים חדשניים. קני ללו, יושב ראש התאחדות הרכיבה בישראל, תודה רבה שבאת אלינו, לילה טוב. תודה, יום היסטורי, תודה. כן, ועוד מאורע היסטורי, נחנכה מנהרת עיר דוד שעוברת מתחת לסילואן שבמזרח ירושלים היום. שגריר ארצות הברית בישראל דיוויד פרידמן הוא שהתקפד להכות בפטיש ולפרוץ את פתח המנהרה שעוברת מתחת לכפר סילואן. דרך העיר העתיקה ומגיעה עד להר הבית. נחזור לכתבתנו נורית יוחנן על קו הטלפון עם הפלסטינים שהרבה פחות מתרגשים מהמנהרה הזו. נכון, לילה טוב רומי. ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן כבר הגיב על האירוע הזה שהתרחש הערב, פתיחת מנהרת התיירות, בהודעה שיצאה מטעם לשכתו, הוא הזהיר מהתוצאות המסוכנות, כך הוא קרא לזה, שעלולות להיות עם משכות החפירות האלה. הוא אמר שהוא פועל עם גופים אסלאמיים כדי להתמודד עם מה שהוא מכנה עצורות החוק. כיוון שהדבר הזה נוגע גם להר הבית, גם דובר משרד החוץ הירדני גינה את הדברים האלה, אמר שזה מגביר את המתיחות באזור הר הבית. ובירדן מתנגדים לכל ניסיון כזה לשנות את הזהות של עיר העתיקה בירושלים. ונזכיר כאמור מנהרה שנחפרת מתחת לכפר הפלסטיני סילואן, התושבים אומרים, זה גורם לפינוי בתים, זה מגביר יותר את המתיחות, וכמו שאנחנו רואים, גם בירדן וגם ברשות הפלסטינית לא שמחים מהאירוע הזה. תודה רבה, נורית. ולחשוב שבתחילת הערב היינו מוטרדים מחפרות אחרות בבירה. במחצית שנת 2019 ייסגרו סדרות שזר לרכבים פרטיים מגשר המיתרים ועד סדרות בנצבי לצורך השלמת החניון וההפרדה המפלסית. כן, חסימת הכבישים בכניסה לעיר לצורך חפירת המנהרה הזו ובניית החניון תתחיל בעוד שבועיים בכניסה לבירה, ובינתיים מנצלים אנשי העירייה והמשטרה את הזמן לסימולציות במרכז ניהול התנועה המשולב שהוקם, ושם ישלטו בכל הרמזורים בעיר, ישלחו את הניידות לטפל ומה שצריך. המערכת גם מטריעה על מכוניות שנתקעו וגם על עומסים חריגים. כתבתנו יערה שפירה שסעירה שם היום, מספרת שבעירייה מבטיחים שהבנייה תסתיים בשנת 2022. אנחנו לא מתרגשים מעומס תנועה נקודתי, אנחנו צריכים לראות את התמונה הכוללת, וסך הכל שהתנועה בכלל העיר תזרום כמה שיותר בצורה טובה. עוד מעט נמצא סיבה לדבר על קורסונים לפני השינה, כאלה איכותיים, ממש כמו בפריז. דקה ונשוב. הבחירות לכנסת ה-22 קרבות. כדי שתוכלו להצביע במקום מגוריכם, זה הזמן לוודא כי הכתובת שלכם מעודכנת בפנקס הבוחרים. לבירור, חייגו חינם למוקד הטלפוני או שילחו את מספר תעודת הזהות שלכם ואת תאריך הנפקת תעודת הזהות במסרון. הכתובת שלכם אינה נכונה? תוכלו לעדכן אותה באתר רשות האוכלוסין וההגירה עד כ"ב בתמוז, 25 ביולי. כל המידע באתר משרד הפנים, moin.gov.il.
מים אחדים בלבד. במים לא מורידים מהילדים את העיניים. בסיום רחצה מרוקנים את הבריכה. בריכות גדולות ובריכות קבועות יש לגדר. במים לא מורידים מהילדים את העיניים. עניין אחר, במשך עשרות שנים כפתה הסדרה, רגולציה של משרד הבריאות, כללים נוקשים במיוחד על אופים וקונדיטורים. ואז הגיע השף קונדיטור אופיר בן חנוך, כתב על זה בפייסבוק, ויצא למאבק, מאבק של איש אחד. שנתיים עברו מאז, ויש סוף מתוק. לילה טוב, אופיר. לילה טוב. ספר לנו בעצם מה נכנס לתוקף החודש. זה הולך ככה, עד לפני כמה שבועות בעצם עבדנו על חוק שהיה קיים מנוסח כבר לפני כמה עשרות שנים, שבעצם החוק אמר דבר כזה, כל קונדיטוריה היא דין שלה הוא מפעל. עכשיו היו חוקים מאוד הגיוניים, רק הם התייחסו למפעלים. מה זה, זה הפרדה בין חדרים, עצם יצור הבצק, מה? הפרדה בין חדרים, דרשו ממך הפרדה בין הרבה חדרים, דרשו ממך לבנות את העסק בצורה של קו ייצור של מפעל. עכשיו, לגבי מפעל זה מאוד הגיוני, לגבי קונדיטוריה קטנה או מאפייה קטנה, שהיא נדרשת להתמודד עם חוקים שנכתבו בשביל מפעלי ענק, זה פשוט לא יכול להסתדר. ועכשיו? ועכשיו יש לנו כבר, אנחנו רצים כבר לסוף, אני מבין. ברור. כן, אז עכשיו שינינו את החוק. שינינו את החוק. בעצם עכשיו קונדיטוריה קטנה קיבלה תקן של קונדיטוריה קטנה. יש תקן חדש לקונדיטוריה ומאפייה קטנה. זה אומר שאתה זה שיצאת למאבק, שהצבעת על הלקונה הזאת, הולך לפתוח עסק משלך? יכול להיות, אני יודע. את יודעת, אני קצת מרגיש כמו הוא בנציחה הקסומה, שכל החיים שלו הקדיש אותם למאבק. כן. ואחר הוא סיים את המאבק, פתאום אומר, רגע, מה אני אעשה עכשיו? אז אם זה ככה, אז אני כנראה יכול שאני אפתח עסק עכשיו. אני מחפש באמת שותף או משקיע. מה, ספר על החלום שלך? ואם אני אמצא שותף או משקיע, אז יכול להיות שזה ירוץ מהר. ספר על החלום שלך, במה אתה מתמחה? מה אתה הכי אוהב לאפות? מהמם, אני הכי אוהב לאפות קרואסונים. אני חי ונושם בשביל לאפות קרואסונים, ואני לא יכול לעשות את זה בשנים האחרונות. וזה שובר לי את הלב בעצם. היום אני עושה, מתעסק בהכנה של קינוחים באולם אירועים, והמקצוע הראשי שלי הוא בעצם, אני אופה. אני לא מכין קינוחים. אז איך באמת התגלגלת לעסוק במאבק הזה כל כולך? כלומר, אתה יודע מה, בוא תיתן לנו אולי דוגמה לאירוע אחד הכי אבסורדי במאבק הזה שנמשך שנתיים, שאנחנו יודעים כבר איך הוא הסתיים. מה היה הרגע שאמרת, well, את זה לא צפיתי? היו הרבה רגעים שאותם לא צפיתי. זה הולך ככה, זה כמו, הסברתי את זה למישהו, זה כמו ריצת מרתון, אבל שני דברים אתה לא יודע. א', מתי היא תיגמר, ואם היא תיגמר. ואתה לא יודע מה יהיה הסוף. היו הרבה רגעים, תראי, את כל הדברים, בעצם אנחנו כבר די סיכמנו, כבר בחנוכה השנה שעברה, כבר סיימנו את רוב את הטיוטה הראשונית. אבל פתאום משרד הבריאות נעלם לך. את זה לא צפיתי. מה, פשוט לא עונים לטלפונים? מה קורה? מה שאת שומעת, פשוט לא עונים לטלפונים. אני מתקשר, קרולין, המזכירה של אלי גורדון, שלום קרולין, לא עונה. קרולין לא נמצאת. איפה אלי לא נמצא? איפה ההוא לא נמצא? אז אני מדמיינת אותך מגיע עם ארגז של קורסונים לקרולין, ואומר לה, מה נשמע? איך זה עובד? אתה מתקשר בטלפון, ואתה אומר, שלום קרולין, אני יש לי פגישה עם אלי. מה קורה עם אלי? אלי גורדון הוא ראש שירותי המזון במשרד הבריאות. ופתאום הם נעלמים לך משרד הבריאות. אתה עובד, עבדנו על משהו, היינו צוות, היינו קבוצה של אנשים שעבדה בדבר הזה, התעסקה בזה, ופתאום נעלם לך. עכשיו, אתה לא יודע, רגע, התקדמנו איתם, ברגע שיש התעניינות, יש פוסט, זה הולך ככה, אם יש פוסט חזק שהוא שובר את הרשת, כן. יש התעניינות של המדיה. ברגע שהתקשורת איתנו ומתעניינת בנו, משרד הבריאות מיד נכנס למגננה, אומר, רגע, חברים, הנה, אנחנו איתם, אנחנו כבר פותרים את הבעיה הזאת. אז אני פתאום מתחילה להבין, עכשיו אני מבינה למה אתה מתעכב בפתיחת העסק, אתה אולי צריך לפתוח איזה משרד לוביסטים או משהו בסגנון הזה. זה היה משהו כזה, כן. כן, אתה חושב על זה אולי? משרד לוביסטים? לא, אני ממש לא חושב. אז אני אופה ברמח איבריי ושסה גידיי, אני אופה, אני קונדיטור, אני לא לוביסט. תן לנו את הטיפ שלך למגשימי חלומות ברמה הזאת. נורא נורא פשוט. פשוט לא לוותר ולדעת ש... כמו שהייתי אומר לאי במשרד הבריאות, אנחנו הצד הצודק והמוסרי בעניין הזה, ואנחנו ננצח אתכם. וגם אם אנחנו לא תהיה לנו ברירה ואנחנו נאלץ להגיע חס וחלילה לבגץ, אנחנו ננצח אתכם. אבל כי אנחנו, מי שהוא חושב שהוא הצד הצודק והמוסרי, הוא צריך להמשיך את המאבק שלו. אתה יודע אם בעקבות השינוי בחקיקה כבר באמת הולכים להיפתח בתי עסק אחרים? אנחנו כמו בפריז, יהיו לנו יותר ויותר בולנג'רי כאלה? אמן ואמן. תראי, המסנג'ר שלי לא הפסיק לצלצל. כל הזמן מלא הודעות, אנשים אומרים, אתה לא מבין מה עשית לנו את החיים. בדיוק היינו לקראת קבלת רישיון,
פשוט עזרת לנו, אתה לא מבין כמה עשית המסר, ומפה סליחה לכל מי שלא הספקתי לחזור אליו, אני אחזור לכולם, באמת אני כבר מרגיש שאני שכיר של מדינת ישראל בדבר הזה. אופיר בן חנוך, תודה רבה על המסע שעשית, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה, ותודה לכם. בואו נשוב עכשיו לקריאת חיים, שם נורא לפני כשעתיים למוות, גבר ממוצא אתיופי בידי שוטר, שוטר שלא היה בתפקיד באותו זמן. אורלי אלקלעי על קו הטלפון עם פרטים נוספים מהחקירה הראשונית. אורלי, מה אנחנו יודעים על הנסיבות? כן, רומי, מה שאנחנו יכולים כבר לומר, מדובר על חבורת צעירים שהייתה ברחוב השיירה, לא, חלקם כן מתגוררים במקום, וככל הנראה הייתה שם איזושהי קטטה. שוטר שגם הוא גר ברחוב סמוך, מבחין בקטטה, ככל הנראה נפתח איזשהו עימות בינו לבין אותם צעירים, הוא חש מאוים, הוא מוציא את הנשק האישי, יש לציין שהוא היה על אזרחי, הוא לא היה בתפקיד, ויורה לעבר אחד הצעירים ופוגע בו, הוא פוגע בו בראשו וגורם לפציעתו האנושה. צוות מגן דוד אדום, שטיפול נמרץ שמגיע למקום, במשך דקות ארוכות פעולות החייאה בצעיר, וגם במהלך הנסיעה לבית החולים רמב״ם בחיפה, כל העת פעולות החייאה ממושכות בבית החולים, הרופאים נאלצו לקבוע את מותו של תושב קריית חיים, כבן 20 ממוצא אתיופי. כרגע בזירה נמצאים כל גורמי החקירה, גם של המחלקה לחקירות שוטרים, אחר הדברים על שוטר שמשתמש בנשקו האישי שלא בתפקיד, וגם כשזה בתפקיד כמובן מחש כן. חוקרים את העניין, וגם מפקד המחוז, כולם נמצאים בזירה, אוספים את הראיות, מנסים לגבות עדויות. בואי נשמע את אביו של אחד הנערים מספר על מה שהראה כעדות ממקור ראשון. הוא בן 15, הוא בסערת רגשות, הוא ראה את החבר שלו מול, מת לו מול העיניים, הוא עוד הזמין את האמבולנס בשביל שיתנו לו עזרה, והוא צרח בטלפון, הבנתי. לא יאומן שבמדינת ישראל כזה דבר. כן, קריית חיים הלילה, תודה רבה לאורלי אלקלעי, אנחנו כמובן נעקוב אחרי הסיפור הזה וחקירת הנסיבות של הירי בגבר כבן 20 בקריית חיים, איש ממוצא אתיופי בידי שוטר שהיה לבוש על אזרחי בנשקו האישי. עכשיו לתחזית מזג האוויר. התחזית בחסות טעם מדהים מתחיל במקרר מדהים. הייסנס, מדהים מבפנים ומבחוץ. משווק ברשת ביג אלקטריק. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה. הבית שלך. מחר ומחרתיים בלי שינוי ניכר בטמפרטורות, ברביעי ירידה קלה במלאות החום, בחמישי עלייה קלה. התחזית בחסות טעם מדהים מתחיל במקרר מדהים. הייסנס, מדהים מבפנים ומבחוץ. משווק ברשת ביג אלקטריק. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה. הבית שלך. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נועמק בעברית, כתבו לנו שם, נשתדל להגיב בפייסבוק או בשידור. חוץ מזה, חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר, גם בשעות הקטנות. מעדכנים שם כל הזמן. אנחנו קובעים להיפגש כאן גם מחר ב-10:30. לילה טוב ושקט.